EA Sports סוף סוף החליפו לפיפה 24 את המיתוג והוא יקרא EA Sports FC כמו שידענו. הנה המיתוג, הם אומרים שהכל זה משולשים בכדורגל, והאמת שזה מעניין. הפרזנטורים הולכים להיות דייוויד בקאם האהובי מיונייטד, ג'וד בלינגהם, סון וויניסיוס. לפי האתר הרשמי נראה שכל הליגות הולכות להיות במשחק, המשמעותיות לפחות, אז לא לדאוג לכל מי שדאג בעניין רישיונות וכאלה, הכל בסדר. כרגע אנחנו לא רואים ליגה ישראלית, לכל מי שחשב שאולי מכבי חיפה תהיה בפיפה. אז אם אתם רוצים לשמוע עוד עדכונים על פיפה 24, הלא הוא EA Sports FC, שימו עוקב ותכתבו לי בתגובות מה הייתם הכי רוצים לראות בפיפה 24 EA Sports FC.